השתלת מח עצם היא הליך רפואי מתקדם שמיועד לרוב לחולים בסרטן הדם כמו לוקימיה ולימפומה. חולים אלו מקבלים תרופות לחיסול הגידול, אולם תופעות הלוואי של תרופות אלה גורמות להשמדת תאי מח העצם של המטופל. מח העצם היא הרקמה המייצרת תאי דם חדשים. במחלקה ההמטולוגית של שערי צדק מבצעים השתלת מח עצם ממקור עצמי. בשיטה זו תאי אב שנלקחו ממח העצם של המטופל עצמו משמשים כמקור להשתלה. תאי האב נאספים מהמטופל לפני הטיפול התרופתי ונשמרים בהקפאה. כשמגיע מועד ההשתלה, תאי האב מופשרים ומוחזרים למטופל באמצעות עירוי. המילה השתלת מוח עצם מפחידה הרבה אנשים, ואין לזה סיבה. שזה מציל חיים ונותן אריכות ימים. ההשתלה נעשית בחדרי אשפוז סטרילים. המטופל נשאר בחדר הסטרילי במשך כמה שבועות עד שגופו מתאושש. לצד הטיפול הרפואי, צוות המחלקה קשוב ותומך בהיבט הרגשי. ההשתלה בעצמה זה לא כואב. לקח אולי רבע שעה, 20 דקות, והופתעתי מזה. הם היו נפלאים, וזה מאוד עזר לי גם כן, שידעתי שאני בידיים טובות. וכל דבר שהפריע לי, הם טיפלו בזה. כמה שבועות לאחר ההשתלה, המטופלים מתחזקים ומשתחררים לביתם. בתהליך הדרגתי ובליווי צמוד של המחלקה ההמטולוגית בשערי צדק, הם התחזקו וישובו לחיים פעילים וחיוניים.